היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. יש מכה במדינה של אלרגיה. אלרגיה לעבודה עם בניית ציפורניים, האור מתגרד, מתנפח. האלרגיה נובעת מהחומרים, וזה באמת משהו של כמה שנים טובות, זה התגבר מאוד בשנה האחרונה. ענת סלישר, שאני עובדת איתה בשיתוף פעולה, מקבלת המון המון טלפונים מלקוחות שמחפשות בונות ציפורניים שעובדות עם לייט אלגנט, כי לייט אלגנט, החומרים שלהם מאושרים על ידי משרד הבריאות בארצות הברית, מאושרים על ידי משרד הבריאות בישראל, היפואלרגנים, ובאמת הבנות, כל מי שמשתמשת במוצרים, גם לקוחות, מספרות שהאלרגיה פשוט הפסיקה מאז שמשתמשים בחומרים האלו. לכן חשבתי לעשות משהו מאוד נחמד שיכול להועיל גם ללקוחות וגם לבונות ציפורניים שנמצאות בכל רחבי הארץ. הרבה מאוד לקוחות מתקשרות לענת, כמו שסיפרתי, ומבקשות שם ומספר טלפון של בונת ציפורניים שעובדת עם לייט אלגנט. מתקשרים אליה מרחובות, מחיפה, מאקו, מהצפון, מהדרום, מהמרכז, והיא כל פעם מחפשת בטלפון איפה יש בונת ציפורניים באזור רחובות, בדיוק אותה לקוחה מרחובות. לכן חשבתי לשתף אתכן כאן ביוטיוב, וכל אחת שהיא עובדת עם מוצרים של לייט אלגנט, אבל עובדת נקי, זאת אומרת שלא יהיה מצב שהיא תעשה ללקוחה עם מוצרים כאלו, אבל פריימר יש לה חברה אחרת, ונוזל היא מערבבת והיא משתמשת. לא. נטו רק המוצרים, שזה אומר הפריימר והטאק, הג'ל, אם זה אומר אקריל, רק ההפקה והנוזל של אותה חברה. היא שמה לה אחרי זה לק, אז רק הלקים של אותה חברה. כי אז אני באמת יודעת, וגם הלקוחה יודעת, וגם הבונת ציפורניים יודעת, שבאמת נטו השולחן שלה נקי. אין כאן מוצרים אחרים שיכולים לעשות איזושהי עבודה לא טובה. אז חשבתי על רעיון באמת, ומה שנעשה זה ככה. מתחת לסרטון, בתגובות, כל אחת שעובדת עם המוצרים של לייט אלגנט, שתרשום, נגיד למשל שמי רחלי, אני עובדת עם המוצרים של לייט אלגנט, אני מרחובות, במספר הטלפון שלי, כך וכך. אתן רוצות, תרשמו גם, ניתן להתרשם מהעבודות שלי. זה הקישור לפייסבוק שלי, לאינסטגרם שלי, כך שגם לקוחות שיכנסו לסרטון יוכלו באמת לראות מה קורה. אז אני פונה גם לבונות ציפורניים שירשמו לכאן, ואני פונה גם ללקוחות שיש להם אלרגיה ומחפשות מוצרים, שהמוצרים האלו פשוט נפלאים והם הוכיחו את עצמם. יש כאן סרטונים בערוץ שאפשר לראות בונות ציפורניים שמספרות שמאז שהם השתמשו במוצרים האלו האלרגיה נפסקה, אם זה עליהם או אם זה על הלקוחות שלהם. אז כך שהלקוחות שצופות בסרטון גם יכולות להתרשם מזה. וכך אני יכולה בעצם לשדך ולקשר ולעזור בין לקוחה פוטנציאלית שסובלת לבין בונת ציפורניים שגם מחפשת לקוחות וגם יכולה לעזור לאותה לקוחה. זהו. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הזה באמת יועיל, ושבאמת תיכנסו כל הזמן לסרטון הזה ויראו בתגובות, והשידוך הזה בין לקוחות לבין בונות ציפורניים יעזור לשני הצדדים. אז תודה שצפיתם, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. בנות, אני עוצרת את הסרטון שאני מראה לכם על אלרגיות כדי להכניס לסרטון הזה ולהראות לכם לקוחה שלי שמגיעה מכפר, זה בצפון? ג'אט, שהן קרובות לחדרה. בוא נגיד שהעיר שקרובה להם, נגיד לקניות, לדברים, זה חדרה. ועל זה אני מדברת, שכשמתקשרת לקוחה לענת ואומרת לה יש לי אלרגיה, אם יש בונת ציפורניים בחדרה שעובדת עם המוצרים האלו, רמה לא הייתה מגיעה אליי. ענת הייתה מפנה את רמה ישר לבונת ציפורניים בחדרה. לכן תרשמו מתחת לסרטון, מי שעובדת עם מוצרים של לייט אלגנט, אותן לקוחות ענת יכולה להפנות אותם לעיר מגורים שלהם, במקום שלקוחות יגיעו אליי. הנה, אני נותנת באהבה לכל אחת את הפרנסה, וללקוחות אני מקלה.
אז הנה, זה פשוט הייתה דוגמה, עצרתי סרטון אחר, ואני מכניסה לכם את זה בתוך הסרטון. היי בנות, מאור הגיעה אליי פעם ראשונה בעקבות אלרגיה, היא לקוחה חדשה שלי. אני כבר רואה כאן מאור את החתכים. מה היה לך? איזה, מה עשו לך? בואי תספרי לנו קצת. בגדול אני גם... תורידי רגע מסכה שנשמע אותך רק. בגדול אני גם מפחדת את האור. אוקיי. כן. אבל מה היה לך שעשו לך? הייתי עושה אקריל. כן. והאקריל היה עושה לי ממש גירודים, התנפחויות כאן. כאילו היה לי ממש, זה היה נורא, אני הייתי כאילו צריכה קרח, כי המקום היה חם. וואו. זה עדיין קרח, כאילו בשביל... שהמקום כאילו התקרר לי, היה לי נורא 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 נורא. מאיזה אזור את? מאיזה אזור את? קריית אונו. קריית אונו. אני מרמת גן, בנות, אתן יודעות את זה. והנה עוד דוגמה, למה חשוב לי שתגידו לי את העיר מגורים, תרשמו לי למטה את הטלפון שלכם, אנחנו נפנה לכם לקוחות, כי אם יש בונת ציפורניים מקריית אונו, שעובדת שם, יכולנו להפנות אותה את הלקוחה הספציפית הזאת שבאה עד אליי בחום הזה לרמת גן, הייתי מפנה אותה אליכן, הייתי גם מקלה עליה את כל הדרך וגם נותנת ועוזרת לפרנסה שלכם. אבל שוב, בתנאי שאתם עובדות עם כל המוצרים, לא לקנות את המוצרים של הג'לים או של האקריל ולהגיד לי, אבל יש לי פריימר, חבל לי על הכסף, אני לא קונה, והפריימר הזה זה מה שמביא לאלרגיה, או יש לי לאק ג'ל אבל לא לאק ג'ל של החברה הזאת, אז חבל לי לקנות. כל מי שעובדת בסט המושלם של כל המוצרים, בוודאות לא יהיו אלרגיה ללקוחה שלה. אז האלרגיה הייתה קשה כאילו, עד כדי כך שלא יכולת יותר לחזור? כן, ואז החלפתי, כאילו עברתי... החלפת בונת ציפורניים? כן, ו... החלפתי, והבנתי שיש דבר כזה שנקרא ביוס קלפצ'ר. שזה ממש, וזה היה טוב. אוקיי. גם שם יש משהו שהוא כאילו אליו אני אלרגית, זה כאילו יש איזה, יש של ביו ויש עוד משהו שהם עובדים איתו. ואחד מהם את אלרגית גם כן. כן, אז כבר כאילו קלטתי שאני זה, אז ביקשתי רק את הביו. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בג'ל, אנחנו נעשה בג'ל. ואנחנו נחכה ונראה אם היו תופעות, ואת תעדכני ואני גם אעדכן אתכם. אבל אני פשוט הכנסתי גם כן את הקטע הזה לסרטון, כי הסרטון הזה באמת אני רוצה להראות לכם שאנחנו יכולים להפנות אליכם לקוחות מאזור מגורים. אבל אני אכין כמובן סרטון הזה וגם אני אראה לכם איך היא חוזרת אליי. Take a moment right here, feeling like a sound gear.